מעכשיו גם בנייד. באמת שמושקוביץ מספסל הופר על הפרקט. צלע כתומים, יינסי, יש לו שתי נקודות. עכשיו יש לו כבר ארבע. גוט רצה לרגע, לא מקבל. ביי! יא! איזו מסירה של די-ג'יי קופר. ביוקנן, כדור הולך לרז אדם, תולש, חודר, נותן את זה למיינסי, יופי של כדורסל של נס ציונה, רק ברבע הראשון, כל גליל עליון עם 14 בלבד, והנה עוד מתפרצת, ולוינסון יסיים את זה ככה, פסק זמן של ברק פלג, וושינגטון, יופי לאובר, גם זה לא נכנס, אולי עכשיו, סוף סוף, לאפ לגליל עליון. קופר לביוקנן, הקלות הבלתי נסבלת של ספיגת הנקודות מבחינת גלבוע גליל. כאשר בדקות שהוא שיחק העונה, גליל הוליכה ב-11 הפרש, בעוד שבלעדיו היא פיגרה ב-19 נקודות. זה רק מראה עד כמה העסק הזה. הכל הולך לנס ציון, הכל ה-50-50 בולס. הכדור הולך עכשיו לבי, על אדסון, שם לו את השתיים על הפרצוף. גליל עליון רוצה לסגור טוב את המחצית הזו עם וושינגטון. על בי, יופי, מושקוביץ, מסירת טאץ' מה שנקרא, לוינה לפינה, כדור הולך לבוקר, לוי מחזיר לו, בוקר עכשיו חופשי לשלשה, סוף סוף שלשה נכנסת, ביוקנן, הולכים לבי, גורר את הרגל, השופטים נותנים לזרק, קופר מקילומטר, איזו שלשה של קופר, הובר, לוי, אולי עכשיו לוי צולף, לוי צולף, פסק זמן של אלעד חסין, מיינסי בתוך הצבע, העזרה מגיעה קצת מאוחר, ומיינסי מניח את השתיים כמו שכתוב בספר. הכתומים תקועים על 61, כבר איזה 3.5 דקות של כדורסל, אולי זה משתנה עכשיו, לא ממש. אדסון עם החטיפה, נותן את זה לאבו, אחד על כלום, יש פה דנק, יש פה משחק חדש! לשוב ליתרון דו-ספרתי, הכל כך מוכר לה. עם הראל, הנה זה קורה, עוד אסיסט לקופר, מספר 12. יחד עם בוקר ומושקוביץ, שלושת הגרדים של ברק פלג על הפרקט. בוקר מתעקש, בכל זאת מרים זריקה ומדייק! רוני הראל נותן לקופר. 13 אסיסטים על 7 נקודות ו6 ריבאונדים. איזו חסימה של ביי! ולוי מלקט. אנחנו דקה בתוך הרבע האחרון. הדסון. נקודה אחת בלבד יש לו. רוצה 3! יש לו 3! ו3! זה ההפרש! לא להאמין. הדסון. שוב שתי חסימות. הדסון מגיע לתוך הצבע. נחסם שם על ידי מיינסי. יפה ונקי. הדסון עליו. קופר. ביי לשלוש, ביי מדויק! שוב בוקר, ממהר, משאיר את מושקוביץ מאחוריו, הולכים לביי! אין לו נקודות! יש סל! יש סל! שנחשב אולי לרז אדם? כדור אצל ביוקנן. לא משתמש בחסימה של מיינסי בשביל לחדור, מסירה נהדרת לביי! יופי של אסיסט, יופי של... גליל עליון תקוע על 70 כבר כמה התקפות. וגם אחרי ההתקפה הזו, קופר יתרגם את זה ללאב, מתרגם. פסק זמן של ברק פלג, כי הפרש של 3. הדסון על קו הבסיס! כל הדרך אל הדנק, מרוויח בקונטיניואשן. גם את הלאב, מרים שלשה בחוץ, הריבון נופל רחוק אצל וושינגטון, מגיע. לאבו נתחת לסל, ויש פה שתי נקודות, או במילים אחרות, ריצת 8-0, 7-0 של גליל עליון, 80-78, לקטומי, מה עושה ביוקנן? לוקח את אובר, זריקה קשה, ריבאונד של אדסון, הוא הולך כל הדרך, אדסון, שוויון, חשבתי שיהיה פה,
ביחד עם עוד 800 צופים. שש שניות להתקפה הזאת. הדסון, סייסטפ מרים את זה. על הדסון, הראל, אבל הריבאונד הוא כתום של ביי. עבירה עליו. ביוקנן, הוא רוצה לקלוע. מחתי, לוי משלושת רבעי מגרש. כמעט. נס ציונה מנצחת. 82-79 את גליל עליון. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.